שנים פה בבית קפה הזה ישבנו. אני לא זוכר לפני כמה זמן, אבל זה בית קפה שישבנו בו בכיכר העיר, מה שנקרא השוק הישן, במרכז ורשה. אז יש פה סרטון, נעשה פה סרטון. הראית? מופע רחוב של משחק כדורגל בין צרפת לגרמניה, חצי גמר. Troszeczkę tutaj wygonił Pajeta. Jeszcze Pajet, przy nim Kimiś, Pajet. bardzo dobrze. והמקומות ישיבה לאנשים פה, סידרו, במרכז העיר של גדנסק. Zastawił się, wywalczył rzut wolny. Widzimy Didier Deschamps tutaj złapał się za głowę. זהו הבניין הכי ארוך בפולניה, אורכו כקילומטר, והנה אנחנו מצלמים את כל אורכו ועדיין לא נגמר, הוא ממשיך. מרבית הדירות כאן הן דירות פרטיות, זאת אומרת המדינה רצתה להיפטר מהדירות והיא מכרה אותן במחירים סמליים לאוכלוסייה. באיזה גודל? דיור בר השגה. העיקר שבאנשים יש חובה. כמה קומות זה? זה חור מלא. בקור, בשלג, זה לא נעים להיות ברחוב. לגבי מי שמתעניין פה ברכישת בית, יש פה מרבית הדירות בנות חדר אחד או שניים, סביב ה-50 מטר מרובע. זה התקופה הסובייטית, כן, כשיצא לבנות הרבה ומהר. אני לא יודע אם גרו שתי משפחות, אבל בסדר גודל כזה אנחנו מבינים שהילודה היא בעייתית. נו, הבניין עוד לא נגמר. תראו, יש ילודה, אבל היא בשוליים. עם האוטובוס עומד, הלאה. יש קומות עם יוזמה שעשו חלום למדפסת, אבל זה מעטים. הגדילו את הבית, סגרו מרפסת. הנה נוסעים. בצד ימין אתם יכולים לראות עוד שיכוני רכבת, אולי לא באורך כזה, אבל להגיד לכם שזה מלבב לגור בקומה השלישית משמאל, לא הייתי ממליץ. יחד עם זה אפשר לראות מרכזי קניות חדשים, אתם רואים כאן. כנסייה אולטרה מודרנית שאנחנו מיד עוברים לידה עם החרוט. אז ריבונו של עולם חוגג פה בכל מיני מקומות. הנה הגענו לסוף הבניין. זה כנסייה, כן. על פלטפורמה יבשתית, ישימו אותה כברת דרך משמשת, וכשירדה, והנקודה הבאה של המנהלה היא ירדה בחזרה. איזה בעיה גדולה? את בעיית הגובה, למעשה הורים ויורדים. ויהיה לכם מספיק לצלם, כי אנחנו 5 פעמים עושים את זה. תתפסו מקום, תאפשרו גם חברים נוספים להתיישב. רבותיי, תפנו בבקשה מהמושבים כרמילים כדי שאפשר להתיישב. מי שעוד רוצה, אנחנו מתחילים להקרין, אז מי שעוד רוצה לבוא, לראות את הסרט, לא, אתם לא יושבים כאן. אנחנו את התעלה, ותכף קדימה תראי, היא עולה מסירה, כמו שהרכבת רגילה, כבל מושך אותה, עולה פלטפורמה הזאת, הפלטפורמה הזאת,
יש בדיוק באמצע. לא להיכנס לשם. אני רוצה לראות מה הוא... אבל זה לא כמו... לא הפרשי חיים. לא הפרשי חיים. אז מה רואים? לא, הנה המסילות קדימה. לא יאומן, האונייה עלתה על פלטפורמה ועכשיו אנחנו על מסד ברזל, יוצאים מהמים ונשוט על המסלולים האלו שיש שם. לא יאומן, רק בפולניה. עולים על המסילה. רק בפולניה יש דברים כאלה. עם הספינה על המסילה. אתה עושה סרט? כן? לא יאומן הדבר הזה. לא יאומן. תכף אנחנו נופלים למים. אנחנו כבר על המסילה. כן, על המסילה, ואז עכשיו? הוא מושך אותנו על הפלטפורמה הזאת לתוך המים. בתוך המים לצד השני. יותר נמוך. כן, לצד השני. להמשך, מה לצד שני? ליבשה, על המסילה לנהר השני. לצד השני. לא סתם גבעה פה, הם עשו את זה. לא. הייתה פה גבעה וכדי להתגבר על הפרשי גובה. אוי, כי זאת תעלה יותר נמוכה. בדיוק כדי כן, שנייה, רק יפה, אה? אני יודע. משהו, תעשה סרט. מה זה? גם אני עושה מה? סרטה. ברור, שזה קנית את המצלמה הזאת. היא גם מצלמת HD. HD. כן. אני מנסה לסרט הזה. מספיק. אתה יכול לכוון כנראה, זה איכות התמונה, לא לא? יודע, זה בסדר. אבל למה זה רוקד אצלך ככה? בפנים. כאילו שתמונה לא יציבה. זה לא הקישור, זה משהו אחר. כן, בסדר, לא, סתם אני... רק בפולניה, אה? יש עוד מקומות כאלו בעולם עם דבר כזה? אני חושב שלא. אני חושב מה שכן, לא צריך פה מבדוק יבש. מעלים אותה למעלה, מטפלים ומורידים. הנה הפלטפורמה. כן, העגלה. היא עולה. אחד עולה, אחד יורד. לא, יש לזה משמעות כן. כלכלית. כלכלית תיירותית, כן, אבל לא כלכלית להובלות. היום רכבות. עכשיו, כל הדרך הזאת זרועה כפרי נופש, צימרים, חניונים, מתקני ספורט. איך קוראים לזה פה מקום? אנחנו על יד אלבלונג, אחת מהתעלות של אלבלונג. אלבלונג. כותבים את זה אלבלג, אבל מבטאים את זה אלבלונג. זה התעלה היחידה עם הדבר הזה, או שיש עוד תעלות? כן, לא, אחת. זה דבר יקר. תמונה מהצד השני, אז נסענו במסילות האלו ועכשיו אנחנו בתוך המים. אני זזה. עוד מעט ניפרד מהפלטפורמה מה שקראתם לי לבוא לפה? זה מקום טוב. תשבי שם, אני אצלם אותך. אני אשאר פה. אתה תצלם, בטח. צלם אותי. יאללה.
הנה, עכשיו נפרדנו מהפלטפורמה. הפלטפורמה נשארת במקום, ואנחנו ממשיכים לשוט במורד הנהר. וואו. התעלה הזאת, המתקנים המצחיקים האלו. אנחנו עוברים ליד המתקן שמושך את הפלטפורמה שעליה הסירה. כרגע הוא עומד כי לא שום דבר לא זז. זה הגלגלים האלו. זה הגיל יפה. וואו וואו וואו. וואו וואו וואו. מתנה מלכה.
I could dance. I will show you because Polish history is quite rough. No Poland in Europe because we've got partition. We've got beautiful music for Frédéric Chopin, who composed Polonaise, Mazurkas, and also Krakowiak. This is the dance. So actually, no, maybe actually, No, it's okay. actually, It's a good beginning. You can keep going. actually, quick, I will show you. Okay, Krakowiak from Krakow. This is Polish national dance. We've got 5 dances. Krakowiaczek jeden miał koników 7, pojechał na wojnę, został się jeden. 7 lat wojował, szabli nie pakował, szabla zadzerwiała, wojny nie widziała. Brawo! No, like such and pam tararira pam param pam la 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 Bravo! You know, I've seen. Yes, because you started. I know only the What? first step. No, please sing music. Sing the music. I don't remember. תעזור לה, נו. הנה, הוא יודע. אני מרגישה בזה סוג של כבוד גדול לכל אלה שנספו, וגם נקמה שאני דור שני לניצולי שואה. הגעתי לכאן כמו שאני, ואני מקריאה את מה שאני מקריאה, ואגב זה קטע לא קל. בשם תינוקות שרוצו בסכין, בשם הנשים תפורות החזה, בשם הנער שפתע הסכים, בשם קורבנות העם הזה, בשמם של הטבוחים בבורות, בשם הסב שספד נכדיו, בשם ילדים שגברו ברחובות, בשם ומטה מחנות הכזב, בשם היתומים פזורי הדרכים, בשם הבנים, בשם הבנות, בשם תמוני קברות האחים, בשם מיליוני הדמעות, בשם אותם יחידים, בשמם של 1,000 אלפי הנופלים, שמתו על קידוש השם ולחמו על קידוש החיים. בשם האדם, כן, בשם האדם, בשם יחידים שסיכנו נפשם, בשם שומרי האור האחד, בשם חסידי אומות העולם, בשם כולם, בשמם, בשמכם נדרי נברך, שלעולמי עד אזכור ושלנצח לא אשכח. כתב את זה יגאל שחר. מי? איפה האנגלית? אוקיי, בואי.